לעשות קידוש בלי על... לא, לא, יגיד בלי ברכה. רק בלי ברכה. יגיד את הדברים, כן, יש מצווה להגיד את הדברים, אבל בלי ברכה. כן, אוקיי. כל מצווה חוץ מישהו משהו. הברכה זה רק דרבונות, המילים זה העיקר. אוקיי, סלם. יש מי שאומר ששמונה עשרה לבד זה נקרא קידוש, אבל המשנבור אומר לא ככה, כיוון שצריך להיות זכר יציאת מצרים, לא מזכירים זכר יציאת מצרים. אמנם מזכירים במאיריב, בקריאת שמע, יש אומרים שמחברים את זה, יש אומרים שלא מחברים. אז יגיד את הקידוש בלי ברכה, בלי ברוך אתה השם. אוקיי. אילו ש... שמעתי על בן אדם אחד, הוא היה בזמן מלחמת ששת הימים, היה חייל צריך לעלות להר הבית בשביל הקרב, והוא ביקש שאל רב מה לעשות, מותר, רב סדר, קודם כל ללכת למקווה, אחר כך אתה יכול... יש לי שאלה, איך... מה עוזר המקווה בעניין של תומה המייס? תלוי איפה, יש שני חלקים בהר הבית. יש חלק האזרה, שם לא מועיל כלום. כי שם גם צריך תומה סמסת אסור להיכנס. בהר הבית רק תומה יוצאת מגופו אסור. קרי, נידה, רק תומה יוצאת מגופו אסור בהר הבית. יש, אז לפחות הרוויח שבהר הבית הוא לא עושה עבירה. אפילו נגיד שהוא צריך להיכנס לעזרה, ולעזרה זה באמת לא מועיל כלום, אבל זה פיקוח נפש. אבל הר הבית זה מועיל, אז הוא ירד מעבירה. אוקיי, סוף. לגבי הר הבית הוא לא עשה עבירה. הבנתי, אוקיי. חובה לאדם לעשות כמה שיותר פחות עבירות. נכון. אפילו שיש פיקוח נפש שמותר לו להיכנס להר הבית, אז זה לא מותר אם אפשר להקל את העבירה. אחזנו בדף נון פי-פי-פי-בב. כן, רגע, השאלה. אנחנו בגימו, רואי? אנחנו עוזים ב... כן, אמרנו כאן, לגבי חיוב דורית אינה מועיל. על הקטנים דיברנו. אנחנו עוזים בסיף-בב היום. צריך להתחיל סיף-בב. רק, כן. Wait, see. לא, אני מתחיל אחד מעשרה להתפלל לבדו, אינו יכול לענות עם האם. Wait, see. Cat and Barber? לא, למעלה. למעלה בו? הגענו לה. עשינו כל זה? לא, את כל למדנו, למדנו את זה בכללית. Wait. אז תקרא היי. לא, זה באישתי. לא, תקרא היי. לא, יש עוד... אוקיי, אם לא... לא, לא, יש עוד קצת קודם. אם לא הביא שתי שבועות... רגע, לא, נסיף היה, אנחנו עוזים, ראינו את מול... יאללה, היא לא עשינו, היא לא עשינו. אבל לא, עכשיו ככה. שלא, הנה, זהו, דלת, דיברנו... יש מתירים לומר דבר בקדוש, בתשן, צריך קטן, שהוא יותר מבין שיש. אני יודע למי... כן, זה לא, גם לא עשינו. יש מתירים למר... דיברנו את זה רק בעל פה, לא קראנו בפנים. אוקיי. יש מתירים למר דבר בקדוש הבתישה בסירוב קטן, שהוא יותר מבין שיש, יודע למי שמתפעלים, ולא נראים דברי נם לגדולי הפוסקים,
הוא הדין לעבד ואישה אין מצרפים, ואפילו על ידי חומש שמיעתו אין לצפו מיהו, יש נוגעים להקל בשעה לדחק. יש איזשהו פותרים את ארון קודש, גם ארון. יש מגנג לטפוח ארון קודש. ספר תורה יקל. זה מותר? לא, היו כאלה שעשו את זה. כן, יש מנה כזה, ראיתי זה. בחוץ לארץ ראיתי זה. בחוץ לארץ של מיינים הזה קרו. כן, כך ראיתי. דעות משבר. על ידי חומש. את לא מחשבינה נקטן לאיש על ידי שאוכז חומש בידו. ובשעה דחק. רוצה לומר, בלי חומש, וכדעת היש מטרים הנעל, ודווקא אחד ולא שניים. הוא מלבוש, כתב שלא ראה נוהגים לצפה אפילו בשעה דחק. ובמינו נוהגים לצרף קטן על ידי חומש בידו, ומיהו דווקא לשמוע ברכו קדיש שהוא חיוב, אבל קדיש אחר עלינו לא יאמרו. אבל הרבה אחרונים מחמירים שלא לצרף שום קטן אפילו בשעת הדחק עד שישולם לא הידגמות שנים, עונן אינו מצטרף למניין, והיינו כל עונן שחייב להתאבל עליו אפילו אינו מוטל עליו לקברו, גם שאינו יורש שלו, אם הוא בעיר שהמת שם, אינו מסרב. אפילו אם ישנו מי שיתעסק עמו בקברתו, אם לא ישמסרו לכתפים, וכמו שתבעיר בסימן א', ואם המת בעיר אחרת, ונודע לו קודם הקברן, ויש שם מי שישתדל עבורו, שדינו שאם רצה לקרות רשאי ואין מוכין בידו, הוא מצטרף למניין. ומי הוא? כל זה לעניין עונן. אבל איבו ודאי מצטרף לברכת המזון לתפילה. אבל. אבל ודאי מצטרף, כן. כן, מותר, אוקיי. עכשיו את ההרות, מספר 32. כמו שזה כתב בשוס דיבר משה, שהוא דווקא כשעשוי בגלילה, כמו ספר תורה שלנו, ספר תורה יתנין של מסור, ובזמננו שאין חומשים כאלו, יש לתת לו ספר תורה אפילו אם הוא פסול. ובשעת קריאת שמע, ותפילת 18, שאסור לאחוז דבר בידו, כתב בשוס דיבר משה, שיניח את החומש על השולחן והקטן יחזיק בעצי החיים. אוקיי, 32. זה מוסף את העם ממש. זאת אומרת, מותר לזאת בשביל ברכו ומה עוד? מה זה מועיל? לברכו ומה עוד? מה ש... קדושה? קדושה וברכו, כן. אוקיי, שניהם. קדושה, ברכו, הקטן עוזר אם הוא אוכז ספר תורה. זהו? לפי דעות, כמה דעות. ולא, אוקיי. עניין התפילות. עניין תפילת 18. כשקטן משלים לעשרה, כתב משות עברת משה, משות ציבור לא יתפלל לעצמו תפילת 18 בלחש, אלא ימתין שהציבור יסיימו תפילת לחש, ומיד יתחיל לפלל בקום, כיוון שאם יתפלל תחילה בלחש, הרי לדעת הסוברים שקטן לא מצטרף, יחשבו הברכות שבחזר השעס, כברכה ברכות לבטלה. אז הוא צריך לחכות. כן, כדי שלא יש פעמיים 18, כי פעמיים 18 זה עשר. אז זה פטנט. עכשיו קריאת התורה, מה עושים? אם הוא נקריא את התורה, כתב בשיעור של לוי, שכיוון
שהלכה זו של צירוב קטן מפופקת מאוד, וכדור לי ההוראה לא נוח להם כלל במנהג של צירוב קטן עם חומש. לכן, גם בשעת התחק, הנהגו כך רק במה שנהגו וכגון בתפילה, אבל בקריאת התורה לא שמענו שנהגו כן מעידך. פשוט יגוז משה כתב שאין לחלק בדבר, אין לחלק. בחוץ לארץ כך נהגו. זה באמריקה, זה עושה. זה ככה בסיס באמריקה. במקומות שהיה מצומצם עד קהילה, זה קרה? גם מצומצם וזה קרה. תבלנו, זה קרה. אני חושב שגם קרו בתורה, עד כמה שאני יודע. כשאני הבנתי בהיסטוריה, בסיפורים של ההיסטוריה, אני מבין שקרו כן בתורה. כן, ככה ראיתי זה פעם. מה אתה ראית? בקהילה שמתרדרת. ממש. מסתמקת והולכת. ב-34. ובמקום שאם לא נצרף את הקטן, יתבטל המניין לגמרי. דעת רב אורבך שאף זה בכלל דברי המשנה ברורה, כאן שלא לצרף את הקטן, אף בשעת את הכך. זה 35. ובאופן שהתקילו עניין כגון חזר השץ, בתשע גדולים ואחד קטן, ולא שמו, לא שמו לגם שאין עשרה גדולים בבית הכנסת, פשוט שבית לוי, הסתפק אם יחזרו לתחילת תחילת 18, כיוון שבשעת התחק כזו אפשר לסמוך על שיטות המקילים שהביא במשנה ברורה כאן לצרף קטן, אפילו לא חומש. שושים ושש. הבנתי מה זה יחזרו לתחילת תפילה 18. חזר השעת. מה זה? תנא לא, אני לא הבנתי מה שקראנו. מה נקרא? מה כתוב פה? ושוב, באופן שהתחילו עניין, תשעה גדולים ואחד קטן ולא שמו לב, אז מה זה יחזרו לתחילת 18? בחזר השם? מה זה הסתפק אם יחזרו לתפילת 18? זה פה כזה כגון. ויפסיקו את תפילת 18. וואי, שהתחילו עניין... מה זה יחזרו לתפילת... יפסיקו תפילת 18 באמצע. אין חזרה, אין כאן מניין. הוא אומר, לא, זה כבר נקרא שעדתך כשצריך לגמור את ה-18. ככה אני הבנתי, אבל המילים לא נכונות כאן. וואי, באופן שהתחילו... תקרא את זה עוד הפעם, תראה שזה לא מובן מה שקראת. לא, כתוב... מה זה הם יחזרו לתחילת 18? מה זה יחזרו לתחילת 18? לא. באופן שהתחילו עניין, כגון חזרת... כגון חזרת השעץ. התחילו חזרת השעץ. בתשעה גדולים ואחד קטן. לא שמו לב שאין עשרה גדולים בבית הכנסת. אז מה לעשות? ביחד קטן, לא שמו לב שאין עשרה גדולים בבית הכנסת. מה זה התחילת תפילת 18? מה זה התחילו? מסתום הפשוט הוא שהם התחילו 18 בלחש, נו. הוא מביא דוגמה רק של חזרת השעץ. בסדר, מה זה יחזרו לתחילת תפילה 18? אז חייבים להגיד שהכוונה היא פה, שהם התחילו תפילה בלחש. לא, הכוונה, לא, אני אגיד לך, אני אגיד... הוא אומר דוגמה. לא, מה הוא אומר? הוא אומר ככה, שאם לעשות חזרת השעץ עוד הפעם. להביא... הנוסח לא טוב, הנוסח לא רוצה להגיד, הנוסח לא טוב, זה הוא מתכוון. אני עכשיו מבין מה שהוא מתכוון. אני מתכוון ככה, תביא עשירי, ואז תתחיל עכשיו עוד פעם 18, כי תפסיק באמצע. ‫וויית, תפסיק באמצע, ‫באופן שתחילו עניין, ‫כגון חזרה של ציבור, ‫בתשע גדולים ואחר... ‫למה מספיק טוב? ‫היה צריך להגיד, ‫והביאו עכשיו עשירי, ‫והביאו עשירי עכשיו, מה לעשות? ‫לגמור את ה-18 שהתחיל עם קטן ‫או להתחיל מחדש בגלל העשירי. ‫זה חסר כאן, עכשיו אני הבנתי. ‫לא, לא, זה... ‫-לא הבנתי מה הרב אמר, עוד הפעם. ‫באופן שהתחילו עניין חזרת השעת ‫בתשעה גדולים ואחד קטן, ‫ולא שמו לב שאני עזרה ‫בבית הכנסת. ‫עכשיו נכנס עשירי, עכשיו אפשר... ‫-לא, רואי, אתה... ‫נכנס עשירי. ‫פתוח? ‫-אשר, כן, זה, לכן עכשיו אני מבין, ‫זה מה שאמרתי, חסר פה, הוא קיצר מדי. ‫הבנת מה שאמרתי? ‫אני הבנתי מה שהרב אומר, ‫אז צריך בעשירי לחזור לתחילת חזרת השעת. ‫אה, הבנתי, אוקיי, הבנתי, יא. ‫אבל לא כתוב את זה פה. ‫אבל מה אני אעשה שזה הפשט? נכון, אחרת אין מובן לדברים. לא, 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 נכון. זאת אומרת, הוא יוצא, מביא עוד פעם, עוד בן אדם. בנכנס עכשיו עשירים, והתחיל מחדש את החזרת השעצות. הוא צריך להביא עוד בן אדם, אז זה לא שווה. אם יחזרו לתחילת תפילת 18 עשרה. נכון. לא, זה נכון, זה נכון.
זה יש, זה משמע, יש משמע שהוא מביא בן אדם אחר. אם יחזור את ה-18 המילים, אני מאוד מצטער שהמילים פה לא בסדר. לא, לא, צריך, right, צריך צריך להסביר את זה, זה מה שכתוב פה, בעשרה. כן, צריך להביא עוד בן אדם שיהיה... אם הביאו, נכנס בן אדם חדש, יש כעת עשרה, אז השאלה אם להפסיק ולהתחיל מההתחלה. אז זה מתכוון, זה ברור כשמש, מה שאני אמרתי לכם, זה נכון. הוא, יש לו פה סדר אחר. תפילת 18 יאמר מיד בכל רם עד אחרי קדושה, ולא יישאו הכהנים כפיהם. כן, זה אם בדיוק. אם יש קטן. לא כמו שפה הוא אומר את הרעיון של... בטח, נו. מה? מה אומר? תפילה קצרה. זאת אומרת, התפללו. זה הכל כש... כשיש קטן. כשיש קטן. פה מדבר, תסלח לי, פה מדבר שלא ידעו. זה נושא אחר לגמרי. כן, כן, בסדר, סתם אני אומר. פה, כי אנחנו למדנו עכשיו שרה... הפטנט, למדנו עכשיו שהפטנט הוא שהחזן לא יתפלל איתם. כן, אז הוא אומר יותר טוב. הוא אומר לעשות תפילה קצרה, ואז... זה עוד יותר טוב. וגם לא יישאו הכהנים כפיהם, וכמו בתורה על סמך קטן, יש מקלים, יש אומרים ככה ויש אומרים ככה. תראה את התורה, כתפי לסמוך על קטן. מה? שתראה את התורה... יותר גרוע. לא, פה כהפך. אז פה כתוב אחו. אבל קראת התורה, כיל תפי בשעת הדחק. אבל בקרס, אבו זה אומר הפוך. נכון. אצלנו כתוב הפוך, בדיוק הפוך. בקראת התורה לא שמענו, רק בתפילה, אז הוא אומר הפוך. טוב. נכון, מביא אותו פה. קראת התורה לא יקלו. אבל שוט, לבוש מרדכי, שוט תורת יקטואל, יקוטואל, קוטואל. בתפילה אין מצרפים קטן, אבל קריאת התורה כן פי בשעת הדחק. בגלל שקטן עולה לתורה גם, מצד עיקר הדין קטן עולה לתורה הרי. נכון, והמדין הקטן עולה למניין 7, נכון. זה מה שהוא מביא פה. פה הוא דן שאם זה יגרום לזה שהמניין הזה יתבטל, ובטוח לנו, זה שעת הדחק גדול, ובטוח לנו... לא שם פה לרב שום זר, רב שום זר, הוא אומר שפה יתבטל, לא אכפת לו. יש פה ממש... אבל בחוץ לארץ לא נהגו ככה. בחוץ לארץ לא לקחו את הפסק של הרב שמזם. הרב שמזם כנראה מדבר, יתבטל המניין, אבל לא יתבטל המניין בכלל בקהילה הזאת, לא יהיה יותר מניין. בחוץ לארץ היה מצב כזה שאם לא יצרפו את הקטן, אין מניין יותר. כי אנשים שלא באים, אז לא יבואו. לא, אין מניין יותר, אין להם עשרה. אה, באופן כללי. בעיירה שאין עשרה, יש להם רק עם הקטן. עונן, בשעת הלוויה. אוקיי. בשעת הלוויה, כתוב גם... שכיוון שנהגו שהעונן אומר קדיש, לכן הוא מצטרף למניין, כדי שיוכל לומר קדיש. שיהיו אוקיי. לכן בשבת ויונטוב כתב אורך נאמן שעונן מצטרף למניין, כיוון שחייב בתפילה בכל מצוות הסבב. יונטוב כתב וכתוב. שהעונן מצטרף למניין כיוון שחייב בתפילה בכל מצוות עשה יברעי אמן תאבנו בתום, אוקיי. ועשה שמשמונם היינו שלא שמר כל גוד. וואי, תזינו זה? שבשר? אוקיי, היינו שלא צריך דווקא במקום... לא, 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 לא קראנו. אוקיי. זה היי. היי למעלה, אם לא הביא שתי שערות, אם לא הביא שתי שערות, אפילו הוא גדול בשנים דינו כקטן, עד שיצאו רוב שנותיו, שאז יתברר שהוא סריס. ואם נראו לו סימני סריס, קודם לכן דינו כגודל. הרמה, מי הוא? אין מנקטקין בשערו, אלא כל שהגיע לכלל שנותיו, סימני סריסיס קודם לכן, wait, אם לא ישן צו, הצו, מחזיקים אותו כגדול, ואומרים לעניין זה, מסתמה הביא שתי, אוקיי, so, אין, אין, לא לצריק בדיקה. אני לא יודע אם הספרדים, כי אני אמרתי, דייקנו את השולחן ערוך, בשולחן ערוך היה לשון אחרת. אנחנו מתחיל לשון ערוך. לא, כי זה, so... לא, תסתכלו את הסעיף א'. איפה, איפה? אוי ממקדיש ונאמון ועשור קטורים וחוירים, גדולים שהביא שתי סערס.
כאן משמע כאילו שצריך לדעת. ואין שהביא שתי סירות והוא הדין לקדושים. פה כתוב, זה רמו וזה המחבר. המחבר אומר, לשון שהביא שתי סירות, רמו אומר, לא, כל אחד זה מחזק. אבל מסתובב גם המחבר מודה, אבל הלשון של המחבר אז תמוה קצת. זאת אומרת, אנחנו מקלים את זה. שתי סירות. כן, שתי סירות, בשאר כמו כמו הגוף. אפילו הביא שתי סירות מזקן, 38. היינו שלא צריך דווקא במקום ערווה, אבל להלן כתב שמקומם מבואר באבן העזר, בשם פסק השולחן ערוך בשיטת רמב"ם, שצריך שיהיו הסירות דווקא במקום ערווה, ואת שיטת החלקים הביא רק כשיש אומרים. אוקיי. זה נכון? אני לא כגדול. זה פוסקים ככה? לא יודע. זה לא מצוי, אנחנו אף פעם לא הלכנו לעשות בדיקות. לא שמעתי מעולם על בדיקה. בדיקה יש רק עם חליצה. כשצריכים לעשות חליצה, אז עושים את הבדיקות. מעולם לא שמעתי על בדיקה. לא, הוא מביא שגם הם בדקו ולא מצאו, אולי זה נשאר. כן, זה גמרא אומרת. בבית ששמתי מהרמה, זאת אומרת. כמו רמו, כן. רק אותי הרמה, אוקיי. זה לא כגדול דווקא שזה הסריס, זה גם כן, אין לי משמעות עם זה. בואי דינו כתתן, ואיה מביא שתי סרות, נעשה גדול. טוב, זה אני לא מכיר, תעזוב את זה, אתה יכול לדלג על זה, אנחנו היום לא יודעים מה הכוונה. אוקיי. למד א' תקרא. אוקיי, למד א'. לעניין זה, לא רוצה לומר, לעניין תפילה שהיא בדרבנן, אפילו לדעת הפוסקים ותפילה היא דרייסה. אז לדורייתא הרי אנחנו לא סומכים על חזוק הדבר. הקופנים זירוף עשרה, לאו דרייסה הוא, וכן סמכינן על זה אמינן, כיוון שבא לכלל שנותיו מסתמה, הביא שתי סירות, דרוב האנשים מכיוון שהגיעו לכלל שנים מסתמה, מבין שתי סירות. אבל לעניין שאר חיובי דרייסה, אינו מועיל, מעין רפואי מקדם, משום עריך וזה המעסיק, משום דהוא מיעוט המצוי, על כן החמירו מדרבנן לעניין דרייסה, כמו לעניין... שואל, הרי ברגע שאנחנו מזוהים רגיל להיות שתי שערות, אז למה לא סומכים על דורייתא? חזוק כדרבה, זה חזוק אנחנו, למה לא אומרים שזה מועיל? כיוון שיש לימוד את המצוי שלו, אז לכן זה לא סומכים על החזוק כדרבה דורייתא. להלוך, לא כדאי שיהיה חזן, בואו נסכל. לא, חזן אפשר למנות אותו, זה כל דרבון. עכשיו תסתכל, 39. אך עניין בנותו של ציבור ומוציא אחרים ידי חבטם, כתב לאל שלשיטת אותם פוסקים אסור, שאין לסמוך על כך כשצריך להוציא אחרים ידי חבטם, במצווה שחיובה דרייתא. זה פרשת זכור. כלומר, מי שיש לו... רגע, לעניין... אז זה מעלותו לשעץ המוציא אחרים ידי חובתם. לא מבין מה זה המילים האלה. זכור. למעלותו לשעץ המוציא אחרים ידי חובתם. מה פשוט? קריאת התורה בזכור. למעלותו לשליח ציבור. מה? לשליח ציבור לקריאת התורה. גם קריאת התורה, אני לא צריך לצאת ידי חובתם. לא בזכור. זכור, זכור. זכור, זכור. אם הוא קורא זכור. זה לא מובן ככה. אני יודע מה שאתה צודק, כי אין משהו אחר. הקריאת שמה, אם אנחנו רואים שקריאת שמה אפשר להוציא על ידי חזן, יש שיטה כזאת. זה מחלוקת אם אפשר להוציא קריאת שמה. אם זה קריאת שמה, או סקירת יציאת מצרים. אבל יש לנו הלכת תמצא. יש לנו הלכת תמצא שמישהו שלא סופר ספירת עומר, בגלל לא יודע מה, החזן יכול לצאת. איזה הלכת תמצא יש לנו שחזן מוציא? לא, לא נכון. החזן לא מוציא אותו, הוא קורא, הוא רק דברוכה, דברוכה דרבונות. בספירת סיימן לא צדקת, אבל בקריאת שמה, אם אני אומר שאדם שלא יודע לקרוא קריאת שמה, הוא יוצא ידי חובה על ידי חזן שמוציא אותו, אז קטן לא יכול להוציא. או בקריאת התורה שזוכר. ושליח הציבור לא יהיה מתאים כל כך, כי זה גם אפשר לקרוא איזה בלקוי, לא משנה. אבל קריאת שמה, ביציאת מצרים, פרשת יציאת מצרים. אמס ויאסי. הוא מוציא אותו באמס ויאסי. אני מתבייש להגיד, אני התפללתי כל הרבה פעמים בעמוד, אני אף לא הכוונתי להוציא מישהו בתפילה.
זה שלא יצא לך. אתה יודע למי זה קורה? לא מתפללים, מה? לא, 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 לא. כשבא אחד מחוץ לארץ מתחיל להיות, לשמור תורה מצוות, שהוא לא ידע מכלום, תינוק שנשבע בין הגויים. המון תינוקות שנשבעו בין הגויים יש לך, ברוסיה או כאלה, שעולה חדש. נו. אז הוא לא יכול לצאת, זה חובה של החזן הזה. ברכת התורה למשל. יש לך כמה דברים דאורייתא, ברכת התורה, היציאה אמס ויציב, קריאת שמע אם אפשר להציע על ידי אחרים, שזו שאלה, זה לא פשוט. אבל ביחס יותר, יש לך דוגמה. זוכר. לא, לא צריך להגיד לזוכר, מספיק ביחס התורה. יש לך דוגמה קלאסית. כשמישהו הסביר לו, היות ואתה לא יודע להתפלל, אז תקשיב לחזן, החזן יוציא אותו עברי חובה. בדיוק. תכוון לצאת. בדיוק. הוא אומר לחזן, הר זכן, תכוון להוציא אותו. בדיוק. הוא לא יודע, זה היחיד עם זה שיכול להיות. זה פשוטה מאוד, זה כסף, זה פשוטה. אבל זה די נדיר. אוקיי. לא, זה לא נדיר שיוציא אותו, נותנים לו סידור ברוסית, שיתפלל ברוסית. לאלה שבאו מראש בהתחלה, אז נותנים להם בהתחלה לקרוא ברוסית. אחר כך, כשכבר אני קצת יודע משהו, אז מלמדים אותו לקרוא עברית, ואז נותנים לו סידור בעברית. או בקס המוזו. לא, אבל זה לא שעשימו. שעשימו זה רק יכול להיות מה שאמרתי לך, כדי ברז ותראה. כן, ואהב אמרנו. אוקיי. אם התחיל אחד מעשרה להתפלל לבדו, ואינו יכול לענות עמהם, או שהוא ישן, אפילו הכי, אפילו הכנס ג'רי, פוסקים ככה? כן, כן, פוסקים ככה. לכן קדיש לא צריך לחכות לעשרה, צריך לחכות לתשע. יש אומרים שמספיק שש. לענות קדיש, להגיד קדיש, החזן, כמה הוא צריך לחכות, במיירים, כמה זמן צריך לחכות. נכון. יש אומרים רק שש, ויש אומרים לכתחיל איזה מוחקים בתשע. אבל לא צריך עשרה. זאת אומרת, אם יש שמונה, אבל אם יש שמונה, זה מספיק. אבל אם העשירי מההתחלה ישן? מה? לא חשוב. זה לא מעניין, השאלה, אבל... לא, לא, יש לי שאלה. אם מתחילים עשר ואחד ישן כל הזמן? כל הזמן, מההתחלה עד סוף. ראיתי זה. כן. ברבות, ראיתי זה. כן. זו שאלה היא... לא, זה מעניין. מה זה? מניין. זה מניין? כן? כן, אבל לא לחזור סשס. חזור סשס, כתוב שאם אין תשע עונים, זה סופר, יכול להיות שזה בכלל לבטא לככה, אומר המשנה ברורה. סובישפל... מיירים זה בסדר. סובישפל ברכו... מיירים וקדושה זה בסדר. קדושה? כן. וגם שחרית ו... אני מבין, בשביל כל הקדושים. כן, אבל תפילה בציבור זה לא נקרא. אוקיי, זה אין... לגבי חזור סשס, רק לגבי חזור סשס. זהו, אין... זה תפילה בציבור נקרא, לגבי חזור סשס כתוב שם שצריך להיות תשע עוינים. אוקיי, זאת אומרת, יש... בן אדם יוצא די חפתו בשביל התפילה בציבור בשביל 18. מה? תפילה במניין. יש... זה נחשב להיות... בדיעבד תפילה במניין, עם אחד ישן. כן, אבל זה מין, כן, אבל זה לא כל כך, צריך להיות מתחילים מעשרה ביחד, כן. דווקא מיני, אם אחד עומד עדיין בשמע ישראל, ואתם רוצים לגמור, ותשע כבר גם הגיעו ל-18, הם יכולים להתחיל 18. כן, אנחנו מדברים ישן עכשיו, אבל למה לא התחלנו סעיף וב למעלה, משנבור, ואחר כך 41. מה, אם התחיל... אם בן אדם ספק שוטה, לא יודעים, אולי כן, אולי לא. מה? אם בן אדם ספק שוטה, שלא יודעים אם הוא שכלי או לא שכלי. זה עוד מעט, יש פה המון. זה בעיה, זה בעיה, אני אגיד לכם למה. היה לי במניין שלי, שהייתי גר במאה שערים, היה שם אחד בעל תסמונת דאון. השאלה אם היה אפשר לצרף אותו. הוא מדבר על תסמונת. יש בזה המון המון המון. על תסמונת דאון? לגבי, יש פה המון חומר על הנושא. יש תסמונת דאון ויש כבר... הוא בעניין. מה? אני מכיר כאלה פה, ברמוב, שהוא בעניין לגמרי.
יש לו, אבל הוא, יש לו הרבה דברים משונים, אבל הוא בעניין. כן, כן. הוא יודע להתפלל, הוא בעניין. אה, זה משהו. יש כאלה של רחם שלא בעניין בכלל. בתשמונת דם יש דרגות. זהו. זה גם קרה לי בבית אבות. אוקיי. זה היה ספק לידים, אם הוא סיכלי או לא סיכלי. לידים. כן. So, בסדר. אוקיי, בסדר, אוקיי. תודה רבה. שוכר. שלום, שלום. תפילה בציבור. זה מנורס או לא? לא. לא. תפילה זה לא מנורס. לא. תפילה מנורס אבל לא בציבור. כתוב משבוע בפורש. תפילה לבד? תפילה לבד יש מחלוקת. הרמב"ן אומר שזה דאורייתא, הרמב"ן אומר לא. ממש לבד, כשאני מתפלל בתוך הציבור, אז גם, זה דאורייתא להתפלל. להתפלל דאורייתא, אבל זה לא, אבל לא מצטער להיות במניין. אה, מניין זה עוד דבר. הקדשתי, מה? אה? לא כתב שם על תסמונת דאון. הוא יש לו המון חומר. אי אפשר לתאר את זה, יש פה... המשיר הזה למחר. חרש אילם למניין. אימים. חרש אילם למניין אי אפשר לצרף אותו. עכשיו יש שאלה יותר חשובה. היום, אני דיברתי עם הרב אלישיב. היה נוגע לדבר מאוד רציני, להתחתן. עם בחורה שיודעת לדבר, אבל לימדו אותה אחר כך לדבר, אם אפשר לסמוך על זה. לא הבנתי. היא נולדה, היא קיבלה, אמא שלה היה לה דמת. היא רצה לעובר העולם חירשת, חירשת. חירשת, בדרך כלל לא יודעים לדבר. היום יודעים ללמד אותם לדבר גם. אם אפשר לסמוך על, על, על זה ש... לא, היא אפילו לדבר לא ידע, רק היא הכירה את השפתיים. בגלל לי, איך היא שמור על תרס המשפוח שלה? אם אפשר לסמוך עליה. יש בזה לפעמים במניינים, ממש אנשים לא יודעים ולא בעניין, והם פוגעים בו, והוא בעניין. יש אצלנו מישהו גם כן בשכונה, במניין. הוא תמיד הוא עשירי, אבל הוא יכול לבוש את התפילין פה. לפעמים, וצריך להעיר לו. זה בעיה, זה בעיה, זה לא פשוט. הוא בעניין ולא בעניין, זה אני לא יודע איך לקרוא לזה. לא, לא, יש לו כזה, חלק כזה שהרגעית הזו הביאה... לא, לפעמים הוא עושה שטויות. הוא לא יכול לדבר. הוא גם חירש, חירש. לא חירש, הוא שומע, הוא קורא את השפתיים, הוא לא יכול לדבר, אבל הוא בחור שיקפיקח. כן, אז הוא יכול לשלם. זה לא... אז מה? אי אפשר לצרף אותו.